אחלה תקופה בהיסטוריה. אנחנו יכולות להצביע, לנהוג, ללמוד, לגדל. אולי חוץ מעניין קטן ושולי, אפליית נשים על בסיס דאטה. איכשהו, אפליה כזאת עדיין קורית כשלא לוקחים אותנו בחשבון בתהליכי איסוף נתונים, ואל תחשבי שזה לא משפיע לך על החיים. זוכרת את הרכב עם דירוג הבטיחות הגבוה שרכשת? ידעת שמעולם לא עשו לו מבחני התרסקות שרלוונטיים אלייך? זה פשוט מעלה את הסיכויים שלך להיפצע קשה בנניח 47%. מספר זניח. אבל היי, אל תקחי ללב, זה לא כדאי. התסמינים המוכרים של התקף לב לא רלוונטיים אלייך. משום מה בטוחים שבעיות לב זה עניין של גברים, אבל זה בכלל הגורם מספר 1 למוות בקרב נשים. זה לא בכוונה. הגוף הנשי כל כך מסובך, הם אומרים, המחזור מפריע. כנראה שמחקר על הגוף הנשי זה קטע של טינאג'רס, לא של מדענים. ועוד לא דיברנו על הקיפאון במשרד, על מבנה כלי נגינה, על זה שסירי לא יודעת מה זה אונס, אבל יכולה למצוא זונה. ולמה? תכירי, הגבר הממוצע. עליו אדריכלים, מדענים ומעצבים מתבססים כשהם חושבים על צרכים של אנשים. זו מחשבה כל כך אוטומטית ששוכחים לחשוב על נשים. אז בואי נדבר על הצרכים שלך, למשל בשירותים ציבוריים. על פניו, שוויון, אותו מספר תאים. אבל מה? אצל אנשים תמיד יש תור. ולא, זה לא רק בגלל המחזור. יש המון נתונים לקחת בחשבון, כמו נשים בהיריון, כמו הזמן הממוצע שנשים זקוקות לו בשירותים, שהוא יותר מפי 2 מגברים. ואם מוסיפים למשוואה את הרוב הנשי באוכלוסיית הנכים והקשישים, ואת הסיכויים הגבוהים יותר להיכנס לחדר השירותים עם ילדים, כל אלו הם נתונים שצריך לקחת בחשבון. ולכן הפתרון הוא לא חצי-חצי. זה לא שוויון. אז כן, אנחנו באמת חיות באחלה תקופה בהיסטוריה, אבל צריך לעדכן את הנתונים. הדאטאבייס של העולם לא קשור לנו לחיים. אנחנו לא אמורות להסתדר עם מה שיש. כאילו זה לא מתבקש לכלול בתכנון יותר ממחצית מהאנושות. לא בקטע פמיניסטי, בקטע של מציאות.